השבוע אני רוצה לשתף את המאזינים בסיפור שקרה לי עם לקוח שפנה אליי כי הוא רצה עזרה בליווי עסקי. כמו שאני עושה עם כל הלקוחות שפונים אליי, בהתחלה אני שואלת אותם על המצב של העסק שלהם. אותו לקוח, אני אקרא לו אייל לצורך העניין, בחור בשנות ה-30 לחייו, סיפר לי שלפני חצי שנה הוא הקים עסק בתחום ההתפתחות האישית, מאוד מחובר לתחום הזה כי הוא בעצמו עבר את הקשיים שלו בנערותו, והוא החליט לעזור לאנשים נוספים, עד כאן נפלא. לפני חצי שנה, כמו שאמרתי, הוא פתח את העסק, החליט להעביר סדנאות בזום, סדנאות פרונטליות, זה פחות מתאפשר בגלל הסגר, והוא גם עושה ליוויים אישיים ללקוחות פרטניים. כששאלתי אותו כמה לקוחות הוא השיג בחצי שנה האחרונה, הוא היה מאוד מבסוט וגאה בנתונים שלו. הוא סיפר לי שבחצי שנה האחרונה הוא סגר 4 מחזורים, בכל מחזור היו פלוס מינוס 8 לקוחות, וזה אומר שהוא הגיע ל-32 לקוחות חדשים. נכון, חלקם היו קרובי משפחה, חברים, חלקם לא שילמו, אבל לצורך הדוגמה נניח שהגיעו 32 לקוחות ששילמו לו אפילו 500 שקלים. זה אומר שבתכלס, בחצי שנה האחרונה, מאז שהוא הקים את העסק, הוא הכניס לעסק שלו 16,000 שקלים, והוא היה מאוד מבסוט. עד כאן הסיפור נשמע יפה. אני חייבת להבין את הצד השני של המטבע, מה הוא עשה בשביל להביא את הלקוחות שלו. אז הוא סיפר לי שהוא עבד עם יועץ שיווקי, עשה קמפיינים בפייסבוק ובאינסטגרם. הוא העלה הרבה מאוד פוסטים, העלה הרבה מאוד סטוריז שזכו לחשיפות של 10,000 אנשים, הרבה מאוד לייקים ושיתופים וכולי. ושאלתי אותו שאלה נורא פשוטה. כמה השקעת בשיווק בחצי שנה האחרונה? אז הוא סיפר לי שליועץ השיווקי הוא משלם מדי חודש 2,000 שקלים, ועל הקמפיינים עצמן הוא שם תקציב של 2,000 שקלים. זאת אומרת שמדי חודש הוא משלם 4,000 שקלים, אם אני מכפילה ב6 חודשים, זה אומר שהוא הוציא על שיווק בחצי שנה האחרונה 24,000 שקלים. אז אמרתי לו, אייל, אתה מבין את המספרים שאתה אומר לי? אז הוא אומר לו, אני לא מבין, לא יורד לסוף דעתך. אז אמרתי לו, תקשיב, הכנסת 16,000 שקלים, הוצאת 24. על פניו, לא רק שלא הרווחת 400 שקלים על כל לקוח, גם מימנת כל לקוח שהגיע אליך, כי אתה בהפסד של 8,000 שקלים. אייל מאוד הופתע מהתשובה שלי. ופה אני רוצה לשאול אותך, עומרי, בשבילי זה האלף בית בעסקים להבין מה הוצאת ומה הכנסת, לא? איך קורה שבעל עסק מגיע למצב הזה שהוא לא עושה את החישובים הכי בסיסיים שמתבקשים? מה שהעלית, ותכף אני אכנס לאיזושהי נקודה שצריך לבדוק גם אותה כדי לראות באמת אם הוא הרוויח או הפסיד, אבל הנקודה החשובה יותר שכל בעל עסק צריך להבין עבור עצמו, זה שהרבה מאוד בעלי עסקים בכוונה מתעלמים מהחישוב הפשוט הזה שאת עשית. כיף להם לראות שיש פתאום הכנסה, במיוחד כשהם מתחילים עם העסק שלהם. כיף להם לראות שהם מצליחים להביא לקוחות. כיף להם לראות אפילו שההכנסה גדלה מחודש לחודש, וככל שהיא גם גדלה יותר, זה מעבר אותם פשוט יותר לעובדות ולמספרים האמיתיים. ולכן הם לא בודקים את זה. גם, בואי רגע נודה באמת, יש יועצים שכשהם מלווים אותם, הם התמקדו איתם במספרים האלו של ההכנסה, ולהבדיל או בשונה מאיתנו, לא הסתכלו גם על הצד של ההוצאות כדי לראות בסוף מה נשאר כרווח. אחרי הכל, בעל עסק רוצה להרוויח. הוא לא רוצה רק להכניס כסף, הוא רוצה להרוויח כסף. משמע שבניקוי כל ההוצאות שלו, נשאר לו רווח. וגם בעלי עסקים, האמת היא שזה גם אשמתם, כי הם אומרים שהם רוצים להכניס יותר כסף. אז אם הם רוצים להכניס יותר כסף, אוקיי, אפשר להכניס יותר כסף, אבל זה לא אומר שאתה תרוויח יותר כסף. הרבה אנשים לא מבינים זה. אני קצת אסתר גם מהשאלה שלך. הייתה פעם איזושהי לקוחה שהגיעה אליי אחרי שהיא עשתה תהליך עם יועץ עסקי אחר, וכשהיא הגיעה היא סיפרה לי איך העסק שלה הכפיל את ההכנסות שלו. ועשיתי את החישוב דומה לשלך, והיא גילתה לא רק שהעסק הכפיל את ההכנסות, שזה הצד החיובי, אלא שמהצד השני, העסק שלה הקטין בחצי את הרווחים שלו. כי כדי להגדיל את ההכנסות, היא הייתה צריכה גם עוד עובדים, אז זה הגדילה את ההוצאות על העובדים. וכשהסתכלנו על המספרים של הרווחיות,
העסק שלה הפך לפחות רווחי ממה שהוא היה קודם לכן, ברמה של 50%, שזה מטורף. עכשיו, אותו יועץ, אגב, מפזר את ההמלצות שלה מכאן עד להודעה חדשה, בכך שהוא בעצם הכפילה את ההכנסות של העסק. כשהיא הבינה את זה, היא עד כדי כך כעסה, שהיא פשוט ביקשה ממנו להוריד את ההמלצה, והיא לא הבינה למה הוא לא סיפר לה את האמת על כל הסיפור הזה. עכשיו, אני לא עשיתי את זה בכוונה כדי לפגוע באותו יועץ או משהו, אני פשוט הסתכלתי למציאות בעיניים ובחנתי את המספרים, וכשהיא ראתה את זה, היא למדה באמת לחיים, שיעור מאוד חשוב, שמה שחשוב זה הרווח, ולא ההכנסה. וגם את לימדת את אייל, נקרא לו, לקח מאוד חשוב לחיים שלו. לקח שיגרום לו עכשיו להסתכל על מה נשאר לו, על מה הוא מרוויח, ולא רק על מה שהוא מכניס. יש גם משפט בהקשר לכסף שאומר שאנשים עניים ממוקדים בכמה הם מכניסים. אנשים עשירים ממוקדים בכמה כסף נשאר להם. וזה בדיוק אותו עיקרון. כאן, באופן כללי על כסף, ובמקרה הספציפי שאנחנו מדברים עליו, על עסקים. עכשיו נחזור רגע לשאלה. יש מרכיב אחד שחסר, כמו שאמרתי, כדי לראות באמת אם הוא הרוויח או הפסיד. כי כרגע הוא באמת הפסיד 8,000 שקלים. הוא מימן לקוחות כדי שיגיעו אליו. אבל מה שצריך לבדוק זה האם בסופו של דבר, מבין 32 הלקוחות שהגיעו אליו, שחלק מהאנשים אפילו היו משפחה וחברים שלו, זאת אומרת שהם לא שילמו, משמע שאפילו המצב גרוע יותר ממה שציין, אבל בואי נגיד וזה המצב הטוב ביותר, נגיד וכולם שילמו, בכל מקרה צריך לראות מבין ה-32 לקוחות האלו, האם חלק מתוכם המשיכו לתהליכי אימון אישיים. אם כן, צריך לקחת גם את זה בחשבון ההכנסות, מכיוון שעלויות השיווק שלו הן אפס. בכל מה שקשור למחירה של תהליכי אימון אישיים, כי הלקוחות כבר שם, הוא כבר הוציא עליהם את הוצאות השיווק. אם חלק מהלקוחות סגרו איתו גם תהליכי אימון אישיים, צריך להוסיף גם את זה לצד ההכנסות, ואם לצורך העניין הוא הכניס יותר מ-8,000 שקלים באימונים אישיים, אז בסופו של דבר הוא נשאר עם רווח, אבל גם אז המצב לא טוב, כי גם אם הוא הרוויח, אז הוא עבד בעצם חצי שנה סביב השעון, גם בסדנאות, גם בתהליכי אימון אישיים, והכל בשביל מה? בשביל להרוויח כמה אלפי שקלים? אז תחלקי את זה בחצי שנה, כמה הוא הרוויח בפועל? גרוש וחצי. וזה גם אומר שאם לצורך העניין, בואי נאמר שמתוך ה-32 לקוחות, נגיד 8 לקוחות, לא הפכו להיות לקוחות שלו באימונים אישיים ושילמו לו אלפי שקלים כל אחד, כל המהלך הזה לא היה אמור להיעשות מלכתחילה טוב. רוצים לשמוע את הפרק המלא? אתם יכולים למצוא אותנו בקלות ובמהירות בכל הפלטפורמות המובחרות להאזנת פודקאסטים כמו ספוטיפיי, אפל פודקאסטס, אנקור, פודקאסט אדיקט ועוד. אתם גם מוזמנים להתייעץ, לשאול שאלות ואפילו להציע רעיונות לפרקים הנוספים אם תתקשרו אליי או תשלחו לי הודעה לטלפון שלי 052-830-1614. כאן רחלי ואני מחכה לכם שם.